זה ויזואלי, נורא קל לזכור. כך תתחיל לעבור עליהם. תגיד לי, דניאל, לזכור את כל החפיסה הזו לפי הסדר אתה יכול? לזכור קלף אחד אתה יכול? אני אומר שלא. הנה, זה האתגר. הנה, אתה רואה כבר חיוך? זה האתגר. אני הולך לגרום לך לשכוח קלף אחד. אני אבחר קלף שקל לזכור. אני אחרי זה אדבר עליך, תסתכל עליי. אני אדבר עליך 20 שניות, לא יותר. כשאני אגמור לדבר, אתה תסתכל עליי במבט מבולבל ותגיד, אני לא מאמין. הקלף היחידי שביקשתי לזכור, אני לא זוכר. בסדר? תביא את הקלפים. רק שאנשים יהיו סגורים ולסוגים. קטן שחור, אתה מכיר את זה? לב אדום, חברים, מי שלא מכיר סוגים, עלה שחור ויעלום אדום. אלה הסוגים במאה מלך וגם ג'וקרים, אבל ג'וקר אי אפשר לגרום לבן אדם לשכוח. למה? כי ג'וקר זה לא קלף, זה דמות, זה משהו אחר לגמרי. יש לי בקשה אחת, תקשיב טוב. עד השנייה האחרונה, שאני שם את הקלף ביד שלך, זה יראה לך המון זמן. עד השנייה האחרונה, אתה עסוק בלשנן אותו. נצל כל שנייה כדי לשנן את הקלף. תושיט יד ימין קדימה, תתחיל לשנן את הקלף. לזכור את כל הזה, לזכור את הכל. מעכשיו אתה עסוק בלשנן, להסתכל ולזכור. עכשיו תסתכל, אם הייתי עושה זריזות ידיים, הייתי לוקח את הקלף, שם וגונב. לא רוצה לגנוב, אני רוצה שתגיד נמרוד שכחתי, זה משהו אחר לגמרי. קח יד שנייה, סגור מעל, כמו כספת, סגור לי את הכספת הזו. הכספת הזו סגורה, אבל זו פתוחה. תסתכל עליי, לוקח יד. יד, תן לי מוזיקה מפחידה. טוב בזה, תמיד. מכניס אותה לתוך הראש שלך. מזל טוב נולדת. ואני מתחיל לטפס, אתה בן שנה. אתה חופש, כן? אתה בן 4, 5, 6, כיתה א', כיתה ב', כיתה ד', כיתה ו', נשרת. סתם, אני מגיע לתאריך ה-30/4/2011 בשעה 9:57. זה היה לפני דקה. לפני דקה הראיתי לך קלף. אני לוקח את הדקה הזו, כמו שהיא, מוציא אותה מתוך הראש שלך ושם בכיס שלי. שימו לב מה קרה. הזיכרון פה. הקלף פה, הזיכרון פה. אל תזוז, אל תזוז. דניאל אמרנו? דניאל, אני צריך שתענה לי בכן או לא. רק בכן או לא. האם אתה זוכר את הקלף, כן או לא? כן. אוקיי. אותי מעניין האם אתה זוכר אותו כמו קודם, או שמשהו התחיל להתערער אצלך. כמו קודם. אתה יודע למה אתה זוכר? כי אתה מציץ. לא פה, אתה פייר איתי, אני רואה את העיניים שלך. טיק טק טק, אתה מדבר פה על ריק, נכון? אתה טוחן אותו, אתה בניוטרל מה שנקרא, נכון? הוא לא מקשיב לי, אני יכול עכשיו לקלל אותו, הוא יעשה לי ככה. הוא נלחם, ככה אדם נלחם. תבין, כשאדם מנסה לזכור ככה דבר אחד, יהיה לו קשה. ילד בן 4 אי אפשר לגרום לו לשכוח. כי זה דבר אחד, כל התודעה על זיכרון, אבל אם הייתי יכול לדרוס לך את הזיכרון הזה, אתה היית בבעיה. תן לי שם של אדם שאתה סומך עליו פה, מי שאתה רוצה, שם. שם של מישהו שאתה סומך עליו פה. רון. רון כאן? כן. רון, בוא לבמה. בוא. דניאל, עצום עיניים. תמשיך לצלם? עצום עיניים. תמשיך בדמיון שלך, בזיכרון שלך, במוח שלך, לשם את הקלף. רון, אתה הולך לבחור אחד מתוך הקלפים האלה, זה קלף שנכניס לתוך חבר שלך לתוך המוח, אני לא צוחק, בוא. רון כאן. אתה בעיניים עצומות, תמשיך לשלם את הקלף. רון, אני רץ על הקלפים, אתה לא מציץ דניאל, אני רץ, תצביע על קלף. זה. זה? חברים, אני אראה את זה לכולם, אתם לא אומרים מילה. לזכור? אני מציא אותו ברשותך. כך, תבדוק שאין עוד קלפים שנראים ככה. זה הקלף שאנחנו הולכים להכניס לתוך הראש של דניאל. אני אסמן לכם אותו למי שלא רואה אותו. זה הסוג, זה הסימן. אין אדם שלא מכיר הסימן הזה, אוקיי? כך, תצמיד, אל תיתן לו לראות, לך הצידה, מתחילים. דניאל, לפקח עיניים, מסתכל קדימה. האם אתה זוכר את הקלף, כן או לא? כן. מתחילים. מי שעכשיו יהיה ערני, יבין בדיוק מה אני הולך לעשות. ויש לי בקשה. הבנת, הרווחת, לא להגיד לה ולא להגיד לאף אחד. נראה מה מצבכם. אני, יש לי קורונה משהו. תקשיב טוב, דניאל. אני אספר לך סיפור. אתה לא חייב להקשיב, אתה לא יכול להפסיק לשמוע. משהו הולך להיכנס פנימה. הסיפור הוא כזה. קלפים מתחלקים לשחורים ולאדומים, את זה אתה יודע. שחורים זה הלב וטיטן, אדומים זה לב ויהלום. והסוגים של הקלפים זה אס 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, נסיך מלכה מלך וג'וקרים ואין יותר קלפים. יד למעלה, מישהו כאן שם לב למשהו? טוב, לא להגיד כלום, אני עושה את זה בכל מקרה שוב, סליחה וגם פה. קלפים אמרנו מתחלקים לשחורים ולאדומים, שהשחורים זה הלב וטיטן, אדומים זה הלב והיהלום, והסוגים זה אס 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, נסיך מלכה מלך ג'וקרים, אין יותר קלפים, אין. דניאל, כן או לא? זוכר את הקלף, כן או לא? וואו. אם הוא מצליח מחיאות כפיים, אני לא מגזים, בחצי שנה האחרונה אולי שניים יצליחו לעמוד בזה. חבר שלך פה בחר קלף, אבל תשכח מזה, יש קלף אחד שאתה מחזיק במוח, לא משחרר. בכל רע, מה הקלף? 9 לב אדום. 9 לב אדום? 9 לב אדום. תראו כמה קרובים היינו. תראה מה הוא בחר לך פה. כן, תראה לו. זה אצלו, 4 לב אדום. תבדוק מה יש לך, גבר. על זה בדיוק אני...